בארץ הלבבות, בעיר תל טילטן, שוכן לו ארמון לא גדול, לא קטן. ובו חיים ביחד בששון ושמחה, משפחה קטנה, משפחת המלוכה. המלך לב השלישי מאוד רציני, המלכה הטילטנית תמיד צחקנית, ולהם בת קטנה ובן קטן. הנסיכה הלבבית והנסיך טילטן. שלום, הנסיכה לבבית. היי טילטן. לבבית, מה קרה? את נראית עצובה. קצת נמאס לי להיות כל הזמן בארמון. מה, אבל לבבית, ככה אנחנו יכולים להכין המון לבבות וטילטנים. זה הכי כיף. כן, אבל... אבל מה? אתה זוכר שהיה לנו שיקוי קסמים? כן. ולקחנו אותו, אמרנו מילים, הפכנו לאריות! נכון. זה אני, לבבית! כן, זה באמת היה מאוד כיף. כן, אבל... אבל מה? נגמר השיקוי, קסמים, אין לנו יותר. יש לי רעיון. מה? אפשר להפוך לאריות בדמיון. בדמיון? בדמיון, בטח. אפשר להכין מסכה של אריה, ואז לדמיין שאנחנו מטיילים בעולם, ורואים כל מיני דברים, ונהיים אריות, ושואגים. באמת? כן. אפשר? בטח. איזה כיף, זה נשמע כיף. זה יהיה ממש כיף. איך עושים את זה? זה לא בעיה. אני אלך להביא מהחדר את כל מה שצריך, ואני אראה לך איך מכינים. יש! מוכנה? מוכנה, מתלהבת! איזה כיף. יופי, לבבית, את מוכנה להכין מסכה של אריה? כן, כן, מה עושים? איך עושים? יואו. תראי, זה מאוד פשוט. קודם כל, לוקחים 2 צלחות נייר. ומספריים. אוקיי. עכשיו אנחנו נגזור את האמצע של הצלחת נייר, ויהיה פה חור באמצע. אוקיי. מוכנה? מוכנה. מקפלים ל2, עושים חור. ואז מתחילים לגזור. זהו? זהו. יופי. יש. אפשר לקחת את החלקים האלה ולשמור אותם בצד. לוקחים צבע חום. אוקיי. איזה צבע זה? צבע גואש. צבע גואש חום? כן. לוקחים דבק פלסטי. דבק פלסטי. כן. אוקיי. ומערבבים. מערבבים את שניהם? את אוהבת לערבב? יו, מאוד. אז בואי תערבבי את. שיהיה ממש מעורבב אחיד? כן. יש? מוכן? יופי. עכשיו צובעים את המסכה. אפשר, אם אין צבע חום, לקחת צבע צהוב, או... אפשר גם צבע כתום? כן, אפשר גם צבע כתום. וואי, אני אוהבת אריות ג'ינג'ים. את יודעת, לבבית, שיש אפילו אריות לבנים? יש אריות לבנים? כן. באמת? וואו, אז אפשר אפילו לעשות את כל זה בלבן? די. זה יהיה נורא יפה. וואי, אפשר גם אפור? אפשר גם אפור. האמת שאם אנחנו משתמשים בדמיון, אפשר לעשות את האריה באיזה צבע שרוצים. נכון, אפשר לעשות אריה ורוד. נכון. יואו. או ירוק. וואו, אריה ירוק. זה מהמם. יופי, לבבית, כל הכבוד, צבעת מאוד יפה. שימי פה את המכחול. אוקיי. יופי. ועכשיו... ניתן לזה להתייבש קצת, ובינתיים אנחנו נגזור ניירות קרפ. מעולה. תראי, הבאתי בכל מיני צבעים. וואו. רוצה לראות איך גוזרים? כן. מאוד פשוט. אוקיי. פותחים. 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 ואז מקפלים ל2 וגוזרים.
ושוב, מקפלים לשניים, וגוזרים. וככה ממשיכים לגזור ולגזור, עד שיש לנו חתיכות קטנות שאותן נוכל להדביק למסכה. וואו. וזאת תהיה הרעמה של האריה. וואו. אוקיי, אז פותחים. הנה. פותחים. אפשר גם לשחק עם זה ככה. לבבית, אנחנו רוצים רגע. להכין אריה. נכון. אז מקפלים לחצי. וגוזרים. יופי, לבבית, נראה לי שיש לנו מספיק. כן? כן. אז רגע, יש לי רק את זה לסיים. טוב. תראי כמה צבעים. וואו, איזה יפה. יהיה לנו אריה נהדר. עם רעמה גדולה. ממש. אוקיי, סיימנו עם זה. נכון. בבקשה. עכשיו לוקחים את מסכות האריה שעשינו קודם ומדביקים את כל הניירות האלה על המסכה. הנה ככה. זה שלך. אז בעצם הצבע עם הדבק צריכים להתחיל קצת להתייבש, אבל לא יותר מדי. נכון. אז ממש מחכים עד שמסיימים לגזור ולא יותר. בדיוק. כי אם הולכים אחרי זה ומכינים סנדוויץ' ורואים טלוויזיה ואז חוזרים, אז זה כבר יבש. נכון, ואז זה לא יידבק, כי הדבק יהיה יבש כבר. אז איך מדביקים? פשוט לוקחים חתיכה ומדביקים. נראה לי שסיימתי. וואו. אפשר כמובן לעשות עוד שכבה, ואז זה נראה עוד יותר אריה. וואו, להוסיף לו עוד רעמה. שיהיה מלא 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 בשיער. ואחרי שמסיימים להדביק את כל השיער שלנו, אפשר, כדי שנוכל להחזיק את זה בקלות, להוסיף מקל. וואו. לזה צריך עזרה של מישהו שהוא כבר גדול, כי זה צריך להדק עם מהדק. והמסכה שלי מוכנה. וואו. אפשר להחזיק אותה מהמקל. רוצה שאני אדק לך? כן. אבל עוד לא חיברתי את כולם. לא נורא, את יכולה להמשיך גם אחר כך. אפשר גם אחר כך להמשיך. בוודאי. יופי. טוב, לבבית, את מוכנה לצאת לאריה שלי יש זקן. בוא נצא להרפתקה. בואי נצא להרפתקה עם האריות. מוכנה לשאול? 3, 4, ו...